כל נודה לבורא עולם על ההזדמנות הנפלאה הזאת לרבנו הקדוש, למורי ורבי הרב שלום ארוש, ברוך הוא לפיינו, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, שכל שיעור הזה יהיה לרפואתו. לרבי נפתלי על ההזדמנות הנפלאה הזאת. אז שיעור שעבר דיברנו על הרצון. הפעם נמשיך, השיעור הזה זה בעצם סיכום של הפרק השביעי בספר גן הרצון, אור חדש. אבל ראשית כל נקדים הקדמה קצרה. אדם שעובד על מידת הרצון, יש שתי שכלים בעצם, התחזקות והתעוררות. רצון זה התעוררות, אבל כשאדם הולך עם רצון, הוא חייב מנגד להגביר את ההתחזקות. זאת אומרת, אם אדם עכשיו יודע שהוא לומד מוסר בצורה חזקה, כמו שנלמד היום, או מתפלל לשם על מידה בצורה חזקה, הוא חייב במקביל לחזק את ההכרת הטוב לבורא עולם, את התודה, את השמחה במצב שלו, אפילו הוא איפה שהוא. וכל תפילה שהוא מתפלל, נגיד אדם בחר לעצמו להתפלל על מידה רעה, נגיד על כעס למשל. אז כל פעם שהוא התפלל, הוא צריך לבדוק לפני שהוא מבקש מבורא עולם לצאת ממידת הכעס, שהוא שמח עם המקום שהוא נמצא בו כרגע. שהוא מבין שזה זכות עצם זה, שהוא מתפלל על הכעס, שכמה אנשים שכועסים ובכלל לא יודעים בכלל שצריך להתפלל על זה, והוא יודע מזה, והוא עוד זוכר להתפלל מזה. אז אם אדם יקדיש את תחילת התפילה שלו לתודה על המקום שלו ולשמחה, לעבוד על השמחה במצב שלו, ורק אחרי זה יבוא לעבודת הרצון, כמו שנלמד היום, העבודה שלו תהיה הרבה יותר חזקה. טוב, שיעור שעבר דיברנו על זה, דיברנו על זה שבשמיים דנים את האדם רק על, בעיקר על הרצון שלו. ורק הרצון בידיים של האדם. הפעולות זה, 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 הפעולות זה בורא עולם עושה. והאדם, התפקיד שלו זה להחזיק במידת הרצון, ומהשמיים יובילו אותו עד שיזכה לקיים. וגם אם הוא לא זכה לקיים, אז הוא נחשב אנוס, ובשמיים מחשבים לו את זה כאילו עשה את המצווה. אבל עכשיו נשאלת שאלה, אנחנו אומרים שאם אדם רוצה, בסוף יובילו אותו. נכון, יובילו אותו והוא יצליח לקיים. אם כן, למה אנחנו רואים כל כך הרבה, אם כן, לכאורה כולנו רוצים, כולנו רוצים אמונה, כולנו רוצים ללמוד תורה כל היום, כולנו רוצים כל כך הרבה דברים, כולנו רוצים שלום בית, אז למה אנחנו כל כך הרבה, למה אנחנו כל כך רחוקים מכל הדברים האלה? הרי לכאורה אנחנו רוצים. אלא יש רצון ויש רצון. יש רצון ויש רצון. יש רצון שהוא חזק ותקיף, ויש רצון שהוא חלש. היום נלמד שעל ידי לימוד התורה, איך על ידי לימוד התורה מגבירים את הרצון עד שהרצון יהיה חזק ותקיף. עוד הקדמה קטנה. גלרב כותב באור חדש, הביטוי המעשי של רצון זה תפילה. למה בעצם? כי לא שייך להגיד שאדם מאמין בבורא עולם, יודע שהוא ייתן לו אם הוא יבקש ממנו, רוצה ולא מבקש. לצורך משל, אם אתה עני וצריך כסף, ויש פה עשיר בפינה שמוכן לתת לך כסף, אז אם אתה לא מבקש מהעשיר, זה שמה שאתה לא רוצה כסף, נכון? זה אותו דבר, אם יש לך מידה רעה, ואתה רוצה לצאת ממנה, ובורא עולם פה רוצה לתת לך את הישועה, אם אתה לא מבקש מבורא עולם, סימן שאתה לא רוצה. אז שומעים רצון, כשאנחנו אומרים רצון, אנחנו מתכוונים תפילה, כי הביטוי המעשי של הרצון זה תפילה. אבל אף על פי כן, צריך לדעת איך מעוררים את הרצון. את הרצון מעוררים על ידי לימוד התורה. הלימוד התורה שנדבר עליו היום, זה לא לימוד שהוא רק נחלת תלמידי חכמים. הלימוד הזה קרוב לכל יהודי ויהודי, כמו שכתוב, כי לא נפלאתי ממך, ולא רחוקי, לא בשמיים ולא מעבר לים. כל אחד ואחד יכול לעסוק בלימוד הזה. גם בדורות הכתומים ידועים ערים שעיר שלמה היה בשס אחד, ואם אדם היה רוצה ללמוד, היה צריך להפקיד בגדונות חיים. הוא יקרים מאוד לגודל יקרת ערך הספרים. אבל בדור שלנו שיש כזה שפע, בדור השפע, כזה שפע של ספרים, בקלי קלות כל אחד יכול למצוא את הספר שהוא צריך. אז מה העבודה? קודם כל, אדם צריך לבחור לעצמו נושא, אדם צריך לדעת, על מה הוא עובד? מה העבודה שלו? אם זה מידה שהוא נכשל בה כל הזמן, אם זה משהו בוער שהוא כל הזמן נכשל בו, אם אדם כועס, אז ודאי שלא שייך לעבודה מידה אחרת, או, או, או
הוא הדבר העיקרי שהוא צריך לעבוד עליו. ומהרגע שהוא בחר את המידה שלו, הוא בחר את הנושא הזה, הוא לא מתפזר לנושאים אחרים. כי הוא לא יכול לתפוס הכל, חייב לתפוס דבר אחד ולהתמקד. וכל הלימוד שלו עכשיו מתמקד בדבר הזה. אז אמרנו, בוחרים נושא, לוקחים מספר ספרים שעוסקים בנושא, או ספרים שעוסקים במספר נושאים. ואז מתוך הנושאים האלה אפשר לסכם. כמו ארוחות צדיקים, כמו פלא יועץ, כמו ספר המידות של רבנו, כמו ליקוטי עצות של רב נתן, כמו הספר א' ב' של מורי ורבי הרב"ר, שגם זה ספר שמקוטלג לכל מיני דברים, לכל מיני מידות, כל מיני עצות לפי נושאים, לפי א' ב'. אחרי שאדם בחר את הספר, לוקח מחברת, עט וסרגל, ומסווג לפי נקודות על הנושא שהוא רוצה. הוא רושם, דיבורים מחזקים בחשיבות הנושא, הרווחים, אחד. הרווחים למי זוכה. את כל הרווחים שהוא רואה בתוך הספר הזה הוא מעתיק. ההפסדים למי שלא זוכה. כל ההפסדים שהוא מוצא בספר הזה הוא מעתיק. עצות להתקדם באותו נושא. כל העצות שהוא מוצא להתקדם באותו נושא הוא מעתיק. הדברים המפסידים מלזכות באותו נושא, הוא גם מעתיק את הדברים האלה. וסיכום, וסיכומים שאיתם צריכים להמשיך ולעבוד, גם בכל מיני סיכומים שהוא צריך, הוא מעתיק את הדברים האלה מהספר. את מה שהוא לומד, הוא מסווג, הוא גם מסמן בספר שהוא לומד בו, והוא גם מעתיק את זה למחברת שלו. והוא ימחיש את זה לעצמו בדוגמאות חיות ומוחשיות. לדוגמה, בגן האמונה, כאילו הרב כותב שאדם שכועס, הנשמה שלו יוצאת, ואם הוא נשוי אז אשתו עוזבת אותו, אז הוא ימחיש לעצמו, בצור חיים מוחשי, איך פתאום הוא כועס וככה חס וחלילה חס ושלום זה מה שקורה. המחשה הזאת תביא לי חיזוק הרצון שלו. הוא יכתוב את כל מה שמתחדש לו, לדוגמה פתאום הוא שמע, הוא בחר לעצמו נושא כעס, אז עכשיו הוא הולך שומע שיר, הוא בדרך דיבר עם מישהו, הוא למד איזה ספר שלא מהתוכנית לימוד שלו, הוא שמע איזה שיעור, יעתיק את הדבר הזה, יכניס את זה לתוך המחברת שלו. יתחדש לו דברים, יכניס את המחברת שלו, פתאום יצא לו איזו תפילה נאה, איזו תפילה יפה על כעס, ככה משהו, יכתוב את התפילה הזאת כדי שיוכל להגיד אותה עוד פעם. פתאום הוא מגיע לאיזה נושא מעורר אותו, הוא יכתוב את זה על פתק, יכניס את זה לכיס, יעשה מזה ניגון, כמו שהרב לימד אותנו הרבה הרבה הרבה. להפוך את הקטעים, או את הקטעים שלומדים לניגון, לשירה, ועל ידי זה זה נחרט במוח. כמו שהרב שלנו, אמונה, השם יתברך תמיד אוהב אותי, תמיד יהיה לי רק טוב, הרב הפך את זה לשיר. אמונה, השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. למה שיר? כי השיר מכניס את זה אליך עוד פעם ועוד פעם, אתה חוזר על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וזה מכניס את זה לתוך הלב. כל אחד ידמיין לעצמו, אם הוא היה חייל שעכשיו נכנס ללבנון, להילחם בחיזבאללה. ועכשיו יש מודיעין מדויק, כל מקום שיש חיזבאללה, יש איזו טכנולוגיה חדשה, כל מקום שיש חיזבאללה, כל מקום שיש משהו, חומר נפץ, הכל יודעים. הכל כתוב בספר. עכשיו נותנים לך את הספר הזה, לך חייל, קח את הספר הזה, תלמד אותו כמו שצריך. אם תלמד אותו, תדע אותו בעל פה כמו שצריך, ודאי אתה חוזר בחיים. זה בדיוק המצב שלנו. הקדוש ברוך הוא ברא יצרה, אבל ברא לו תורה, תבלין. בתורה יש את כל הפתרונות שאנחנו צריכים להילחם נגד היצרה. הכל כתוב שם. רק צריך ללמוד את זה בחיות. כמו שאותו חייל היה לומד את הספר הזה. בחיות, בהתעוררות, בכל נקודה שהוא היה צריך לחזור עליה, הוא היה חוזר עליה, זה הופך את זה לשירים, ומחזק את זה, עד שהוא ידע את זה בעל פה כמו שצריך. ככה גם אנחנו, כשאנחנו בוחרים ללמוד על המידה, צריכים ללמוד את זה בחיות ובהתעוררות. דוגמה מעשית למי שצריך לעבוד על... אז הרב כתב לנו סיכום שלו, שהרב ליקט מהספרים ניקוטי עצות בספר המידות על מידת השמחה. ונקריא את הדוגמה רק בשביל לראות איך זה צריך להיראות במחברת הזאת. אז אנחנו עושים עכשיו בנושא מידת השמחה, חשיבות הנושא. מי שבשמחה השם איתו, מי שבעצבות השם לא איתו. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, ואילו עצבות היא עבירה גדולה, והיא סיטרה אחלה, והקדוש ברוך הוא שונא אותה. השמחה היא הקשר הכי גבוה עם השם יתברך, והגשת נועם השם באופני מלך חיים. אילו עצבות היא ניתוק מהשם. עד כאן חשיבות הנושא. אחרי זה מבחי השמחה, מה אני מרוויח על ידי שמחה?
על ידי שמחה נפתח הלב, על ידי שמחה נמשך חסד וישועה והצלחה. זאת אומרת שמי שזוכה לשמחה יצליח בכל מעשה ידיו, ויהיה לו שפע בכל, ופרנסה טובה. על ידי שמחה בוודאי יתנסה, זאת אומרת שיקבל תפקידים חשובים. על ידי שמחה זוכים לרפואת הגוף והנפש, זוכים לשלום. זאת אומרת שעל ידי שמחה יהיה לו שלום בית. על ידי שמחה נתחזק כוח השכלי בתפילת המוח. וכו' וכו'. הפסדי העצבות, על ידי עצבות, השם לא עמו, ויש איזה ביטוי בקשמיות וברוחניות, שבאים חולאים בגוף ובנפש, וחולשות ועבלות ויסורים ודינים ומריבות, ופחדי ימת מוות ושריפות ובזיונות. אינו יכול לבור להשם יתברך, קשה לו מאוד להתפלל, המוח והדת בגלות. אדם, כשהדברים ערוכים לו בצורה כזאת, הלימוד הזה מבעיר לו את הלב, מבעיר לו את הרצון. צריך לקרוא את הסיכום, את הסיכום הזה, מה שאדם מוציא מהספרים, כל יום לקרוא את הסיכום הזה. הלימוד הזה מבעיר את הרצון, מבעיר את הלב של הבן אדם, עד שיוביל אותו לתפילה חזקה מאוד. כאשר אדם זוכה לעבוד על הרצון בדרך של לימוד לתפילה, הוא יראה שיפור עצום. ויזכה ללמוד עוד ספרים ולהגיע לעוד הבנות, עד שיזכה להגיע לשכל הפנימי שבו תלויה המידה שעובד עליה. הרב לימד אותנו שבכל מידה שאדם עובד, יש איזה שכל פנימי, איזה נקודה, שבו תלוי כל ההצלחה של המידה הזאת. לדוגמה, השמחה, אמנם משבה עצות להגיע לשמחה, אבל הנקודה שכל השמחה עובדת עליה לימד הרב, זה האמונה שהכל הטובה. זאת אומרת, גם אם אדם יקיים את כל העצות להיות בשמחה, אם הוא לא קיים את העצה הזאת, אם הוא לא מאמין שהכל הטובה, בהכרח יהיה נקודות שהוא ייפול בהן. היציאה ממידת הכעס, יש הרבה עצות לצאת מידת הכעס, אבל אם אדם לא קיים את עיקר העצה, שזה להאמין שהכל השם עושה, ואף אחד לא יכול לעשות שום דבר, רק השם עושה הכל לטובה, אדם לא יכול לצאת מידת הכעס. באכילה הרב לימד שזה מידת האמת. אדם שמדבר רק דיבורי אמת, שזה כולל גם לא לדבר דיבורים אסורים, אז יהיה לו סובע. לא מצליח להתפלל כל יום שיזכה ללמוד ולחזור על זה, על הספרים שמביאים אותו לרצון. והאדם יראה שביום שהוא לומד על המידה שהוא עוסק בה, התפילה שלו תראה אחרת לגמרי. וזו המטרה שרב נחמן כתב את ספר המידות עוד בצעירותו. כמו שהוא אומר, לראות מסודר את עוצם גנות המידה הזאת. וזה מה שרב נתן כותב בהקדמה לספר המידות. הם ליקוטים נפלאים אשר ליקט רבנו הטהור והקדוש בימי ילדותו. כל אשר השיגה חוכמתו הגדולה, להבין דבר מתוך דבר. ואסף מכל ספרי קודש כל אשר מצא בהם, מה שנוגע למוסר ולהנהגות ומידות ישרות. וכתבם אצלו לזיכרון, למען יהיה לו לזיכרון לראות בעיניו מעלת כל מידה ומידה והיפוכה, למען לכת בדרך טובים ואורחות צדיקים לשמור. מציבה להעתיק הכל למען לא ימוש ספר הזה מפינו, להגות בו תמיד, למען נחדל ממידות רעות, כי כל אחד באותו מסודר עוצם גנות מידה רעה וגודל הפסדה, והפגם הנורא המגיע על ידה יחוס על נפשו ויעזור מותניו לעמוד כנגדה, ויבקש מי שהרחמים שלו למלא את נפשו מני שחד. אומר רב נתן, כי כשאדם יראה מסודר את הרווחים ואת ההפסדים, ודאי הוא ירחם על עצמו ויצעק לבורא העולם, תציל אותי מכאן. ועיקר הלימוד, עיקר התועלת מהלימוד זה החזרה, כמו שמובא בהקדמה למסילת ישרים. אמר המחבר, החיבור הזה לא חיברתיו ללמד לבני אדם את אשר לא ידעו, אלא לזכירם את הידוע להם כבר ומפורסם אצלם פרסום גדול. כי לא תמצא ברוב דבריי, אלא דברים שרוב בני אדם יודעים, יודעים אותם ולא מסתפקים בהם כלל. אלא שכפי רוב פרסומם הוא קונקת מה שהמיטתם גלויה לכל, ככה האלה מהם מצוי מאוד, והשכרה רבה. על כן, אין התועלת הנלקט מזה הספר יוצא מן הקריאה בו פעם אחת. לא יועיל, אומר, המסילת ישרים, אומר המחל, אם תקרא את הספר פעם אחת, זה לא יעזור לך. כי כבר אפשר שלא ימצא הקורא בסגלו חדושים. אבל התועלת יוצא מן החזרה עליו ונעת מדע. זאת אומרת, כל התועלת של הלימוד, זה כשאדם, דווקא כשאדם חוזר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. וזה הסיבה שהניגו גדולי הדור ללמוד שתי הלכות מהספר חפץ חיים. כי כמה ששומעים שיעורים על הנושא, עדיין שגרת החיים משכיחה. אבל אם כל יום לומדים שתי הלכות, הלב מתעורר, הרצון מתחיה, הלב נהיה חי, ואז כשבאים להתפלל,
אפשר להתפלל, אפשר לעמוד לפני בורא עולם. כמובן, לא צריך בכל דבר להתחיל את העבודה מאפס. יש כבר מחבר זמננו שליקטו וסידרו הכל, בפרט הספרים של מורנו ורבנו הרב שלום ארוש, בגן האמונה, הכל על אמונה מסודר כמו שצריך. אם אדם רוצה להתפלל, ללמוד על התבודדות, יש לו את הספר בשדה יער, גם השתפכות הנפש, מבלטר מטפליק. אם אדם רוצה ללמוד על הרצון, יש לו את גן הרצון. אישה שרוצה ללמוד את הדברים החשובים לה, יש לה את הספר חוכמת נשים. יש את הסדרה של הספרים של הרב טרבלסי, מי שיודע, הסר כעס מליבך, רוצה ללמוד על כעס, יש ספר מסודר עם כל הדברים, כל החזל, עם הזוהר, עם הגמרות, המדרשים שיש על כעס. אז אדם ייקח לעצמו ספר כזה שכבר כתוב, במקום שיתחיל את העבודה מאפס, ועד זה יוסיף את כל החידושים שנקרים בדרכו. ואף על פי שלא דומים ספרי הראשונים, שבדי ספרי הראשונים זה דבר גדול מאוד, אבל דווקא אומר הרב בדברים שלנו, דווקא עדיף ספרי האחרונים. כי ספרי האחרונים מתאימים את הבעיות, הם מכירים את הבעיות של הדור, כמו שהרב הספר בריתי שלום, מדבר על הבעיה של המכשירים הטכנולוגיים של ימינו. הבעיה הזאת היא לא מוזכרת בספרי קדמונים. אדם צריך ללמוד על המידה שלו דווקא מספרי האחרונים, ששם הוא רואה את הבעיות של הדור. בדור שלנו יש מתנה נפלאה, אפשר לשמוע דיסקים. יש יתרונות לדיסקים על הספרים. כי בדיסק אפשר להקים חומר גדול בזמן קצר. דבר שני, הרבה פעמים בשעת ניסיון, הדיבורים שאדם שומע בדיסק, שאדם שומע דיסק עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הרבה פעמים בשעת ניסיון, מה שעומד לבן אדם זה דווקא דיבורים שהוא שמע בדיסק. הלימוד תורה שאנחנו מדברים עליו זה לא לימוד תורה רגיל. כל מטרת הלימוד זה הקיום המעשי של הדברים, כמו שכתוב ברמדן, חפש באשר למדת אם יש דבר אשר תוכל לקיימו. הכמות לא משנה, הדגש זה על הידיעה, אפילו קצת, אבל בשלמות. העיקר זה האיכות והבירור של הלימוד. השאיפה להוציא מהלימוד הנהגות נכונות, ועיקר העיקרים זה החזרה היומיומית וההתעוררות לעבודת הרצון. זה הלימוד הגבוה ביותר שישנו, כמו שכתוב במשנה במסכת אבות. הלומד על מנת לעשות מספיקים בידו, ללמוד וללמד ולעשות. הוא כותב הרב באור חדש, זה ההבטחה הגדולה ביותר שיש בעניין הלימוד. מי שלומד כך יגיע לרצון חזק. והרצון הזה יוביל אותו להכל. הצדיקים כמובן ידעו את הסוד הזה. הם ידעו את הסוד של הלימוד הזה. לכן כל מה שלמדו הביאו אותם לרצון חזק ולהרבה מאוד תפילה. לא לחינם, הגאון מווילנה למד את הספר מסילת ישרים 101 פעמים. רבי נחמן מברסלב למד את הספר ראשית, חוכמה כתוב, פעמים אין מספר. אפילו שבעצם הם גאונים, זאת אומרת, הוא ודאי הגאון בפעם הראשונה או השנייה שלמד את הספר מסילת ישרים, היא כבר ידעה אותו בעל פה. אז למה אם כן הוא חזר עליו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? אלא הוא רצה להכניס את הדעת הזאת לתוך הלב שלו, לא מספיק לדעת את המילים, צריך הלב, ללב, הדעת. צריך ללמוד בהתעוררות, בהתלהבות, שאדם מגיע למילים שמעוררות אותו, יחזור עליהם עוד פעם ועוד פעם. הכעס היא מידה רעה ומגונה מאוד, הכעס היא מידה רעה ומגונה מאוד, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ואבל מי שהעיקר זה ללמוד בהתעוררות, אבל גם אם אדם רואה שהוא מגיע יום אחד ואין לו חשק, אין לו כוח. אבל פי כן, יותר חשוב מההתעוררות זה החזרה היומיומית. כדי שלפחות הרצון לא יחבל לגמרי. גם אם הוא ילמד בלי חשק, אבל לפחות הוא ילמד כל יום. המעלות של הלימוד בצורה הזאת. קודם כל כתוב בשיחות הר"ן, כוח התורה גדול מאוד. ובהיכל הבתי כתוב, המאור שבא מחזירו למוטב. בתורה יש את הכוח להכניע את היצר הגדול המתגבר על האדם, ומונע אותו מדרך החיים. כמו שאמרו חז"ל במסכת קידושין, אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש. וכן אמרו בקידושין, בראתי יצר רע, בראתי לא תורת תבלין. יוצא שעצם הלימוד המעשי וחזרה עליו הוא כלי גדול לנצח את היצר רע. עצם זה שלומדים זה כבר כלי גדול לנצח את היצר רע. שתיים, יש השגחה פרטית נפלאה, שאדם לומד כל יום בספר הזה, בחזרה שלו, אדם יראה שהוא ימצא שם עצות כדי לנצח את היצר רע. שלוש, האדם הוא אנוכי, הוא אינטרסנט, הוא רוצה בטובת עצמו.
ואדם צריך לדעת לנצל את הנקודה הזאת לטובתו. כשאדם ערוך לו, החשיבות של הנושא, הרווחים של הנושא, הרצון שלו מתעורר, הרצון שלו מתעורר לרצות את הדבר. כמו שאמרנו פה בפעמים אחרות, כשאדם מדובר בעולם הזה, הוא קונה אוטו, הוא יודע בדיוק מה היתרונות, מה החיסרונות, האוטו יביא אותו מנקודה א' לב', אבל מצד שני זה יעלה לו ככה וככה. ממילא הוא רוצה את הדבר. אבל כשמדובר על מעלות רוחניות, הוא לא יודע מה היתרונות והחסרונות, אז איך הוא יצא את הדבר הזה? לכן צריך לערוך, צריך ללמוד את היתרונות והחסרונות, וממילא יתעורר לו הרצון. ארבע, על הלימוד כותב הרב, יש הכי פחות מניות. תפילה, כמה מניות יש עליה, הלימוד יש הכי פחות מניות, ואדם יכול לעשות את זה כל יום בצורה עקבית. חמש, כמובן שהעיקר זה תפילה. אבל בלי לימוד, אין לו רצון. התפילה והלימוד משלימות זה את זה. מבחינת וידעת היום שזה הלימוד, להשבות אל לבבך זה התפילה. שש, רב נחמן כותב בתורה א', שעל ידי התורה בכוח, על ידי התורה בכוח מתקבלת התפילה. זה נקרא תורה בכוח. שבע, עיקר המהות והצלחת האדם זה הדעת. עיקר מה שקובע אם אדם יצליח לעמוד בניסיון או לא זה הדעת. הלימוד מגדיל לאדם את הדעת, והתפילה מכניסה את הדעת לתוך הלב. שמונה, בשעת מבחן, בעניין לחץ, או שאדם, או כשמישהו מבזה את הבן אדם, הוא לא בשיקול דעת, והוא לא יעמוד בניסיון. ברגע הזה מה שעומד לו, זה רק מה שהוא חזר עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. הדעת לא נמצאת אצלו, רק הרשימו של הדעת נמצאת אצלו. כמו שהחיילים חוזרים כל כך הרבה פעמים. למה? כדי שבשעת הקרב הם יודעים שהשכל בורח. מה שנשאר זה רק האימונים, מה שהתאמנת 1,000 פעמים, 2,000 פעמים, התאמנת, קראת עוד פעם, טיפלת את הנשק, עוד פעם טיפלת את הנשק, אז כשתהיה בשעת קרב אתה תעמוד, אותו דבר בלימוד. מה שאתה יודע לא תופס, מה שחזרת וחזרת וחזרת, זה עומד בשעת הניסיון. ואף על פי שזה נותן לבן אדם את הכוח לעמוד בניסיון, העיקר העיקרים זה על ידי תפילה לבטל לגמרי את המידה. המלחמה העיקרית והיסודית, המלחמה העיקרית בין היצר הטוב ליצר רע, זה מלחמה בין השכל לכסילות. השכל זה כל ידיעה נכונה וברורה. כל ידיעה נכונה וברורה זה שכל, זה כוח ליצר טוב. כל כסילות זה בלבול בהסתרת הידיעה. וזו המלחמה בעמלק. עמלק זה הספק, עמלק זה הספק, עמלק... המלאק ניזון מההסתרה, מזה שאדם לא יודע בדיוק, ולא ברור לו. כשאדם ברור לו, אז הוא עומד בניסיון. כשאדם ברור לו, וגם אם הוא לא עומד בניסיון, הוא נכשל, לפחות הוא יודע שהוא טעה. לפחות הוא יודע שהוא טעה. ואז כבר המצב שלו טוב. אבל כשאדם לא יודע, הוא בספק, אז הוא לא יודע. אז המצב שלו הכי גרוע. לדוגמה, נחזור, ניתן דוגמה מעניין של הכעס. כאילו היצר אומר לבן אדם, במקום הזה מותר לקרוס. אם הילד מבזה את האישה, השם ישמור, ודאי שצריך לקרוס עליו. אבל מי שלמד יודע שהכעס אסור בכל האופנים, נקודה. וגם אמנם שצריך לחנך את הילד, אבל מי שכועס לא יכול לחנך. כמו שהרביה כזון, אחד מגדולי החינוך בדורנו, סיפר שבתחילת דרכו, יצאו לו גדולי הדור, שילך למוסדות שהם קשים, שם הוא ילמד את המקצוע הזה של החינוך בצורה הכי טובה. ובאמת הוא הלך לאיזה מקום, איזה ילד שהיה לו מאוד מאוד קשה, אף אחד לא הצליח להביא את הילד איזה נקודת הכנעה. שום דבר, אף אחד לא מקשיב על זה, עד שיום אחד הילד הזה שבר את החלון בכיתה, הגדיש את השיער, די, מספיק. אמר אבי הקפזון לילד הזה, אני לא עושה לך כלום, אתה פטור מעונש לגמרי. אתה יודע למה? כי אני כועס, ואם אני כועס, אני לא יכול לחנך אותך. סיפר אבי הקפזון שבאותו רגע, הילד הזה השתנה. מאותו רגע הילד הזה התחיל להקשיב לאבי הקפזון מה שהוא אומר. וזה הנקודה, שאבי הקפזון היה ברור לו שהכעס אסור, לא מחנכים בכעס. עכשיו, אם אדם יודע את הדבר הזה, גם אם האדם נופל, גם אם האדם לא מצליח, אז לפחות הוא יודע את האמת, הוא יתפלל, הוא יגיע לזה. עוד דוגמה נוספת שהרב הביא בספר, הנושא השמחה, היצר מתלבש אדם במצוות, אומר לו, חלטה, העזבות וההתממרות זה חלטה, זה תשובה, זה טוב. ואז האדם הולך כל היום בעצבות על העבירות שלו.
אז אדם שיודע שלמד, יודע שזה שקר, יודע שהעצבות היא איסור, נקודה, אסור להיות עצוב. וגם אם הוא נופל ולא מצליח, וגם אם הוא לא מצליח לעמוד בניסיון, גם אם הוא עושה את עצוב, הוא יכול להתפלל להשם, שיקח לו את העצבות. אבל אם אדם חושב שזה מותר, שומו שמיים. אם כן, נסכם מה שלמדנו היום. למדנו שהפעולות הן לא בידיים של הבן אדם, רק הרצונות. ואדם שרוצה, הקדוש ברוך הוא מוליך אותו. עד שיזכה להגיע, וגם אם לא, הוא נחשב אנוס. אבל אמרנו שלא כל הרצונות שווים. העיקר, הנקודה של הרצון זה להקדיש זמן להתפלל כל יום. אבל את הרצון הזה צריך להבין שיהיה רצון חזק. כי בעולם הזה האדם יודע מה היתרונות ומה החסרונות. אבל בעולם הבא האדם לא יודע. לכן אדם צריך ללמוד על הנושא שהוא בחר יום יום. לבחור נושא, להתמקד, ללמוד את היתרונות והחסרונות. ועל ידי זה שאדם לומד את היתרונות והחסרונות וכל יום עובר עליהם, הרצון שלו יתעורר, ואז כשהוא יעמוד לפני בורא עולם בתפילה, הוא יזכה לדבר דיבורים חמים, כי ככה ליש, כמו שהרב כותב בגן הרצון, לדבר דיבורים חזקים מאוד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.